טוב, היי חברים, לי קוראים דן, נעים מאוד. אני ככה בתחום מזה 3 שנים פחות או יותר. מטיס רחפנים כמובן. ומטיס טיסנות בנפרד כבר למעלה מעשור. וככה אני רוצה לתת לכם מהידע שיש לי על מנת לעזור לכם ולעשות לכם את החיים קצת יותר קלים בתחום הזה של הטסת רחפנים. עכשיו, מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו זה בעצם נחיתה עם רחפן על היד שלכם. בעצם יש לנו סיטואציות שאנחנו מטיסים בכל מיני מקומות שונים ולא מתאפשר לנו לנחות על הקרקע, סתם לדוגמה כי יש דשא גבוה או כי יש חול ואנחנו לא רוצים שהמנועים יתמלאו בחול וכל המערכת הפנימית של הרחפן קצת פחות רצוי, כמובן הגימבל שהוא נורא נורא רגיש ואנחנו לא רוצים שיכנס שם הרבה הרבה חול, אז אנחנו בעצם מעדיפים לנחות על היד. עכשיו, מסרטונים שאני ככה ראיתי ושאלתי אנשים וגם ראיתי בעיניים שלי, אנשים פשוט נוחתים על היד בלי להבין בדיוק איך, למה וכמה. יש איזה באמת דרך נורא נורא פשוטה שאני מאוד ממליץ עליה, אבל פשוט צריך לעשות אותה בצורה נכונה. כשאתה יודע, אתה יודע בדיוק איך לעשות את הדברים, ככה אתה נזהר מתאונות כלשהם. והתאונות שאני מדבר עליהן זה סיטואציות שבהן אני רואה מטיסים שנחתכו, ואני רואה אנשים מסביב שעלולים להיפגע מעצם הנחיתה הזאת של הרחפן, מכיוון שהמטיס לא באמת שולט בסיטואציה בצורה מיטבית. אז בואו אני פשוט יראה לכם איך. עכשיו, כאמור לנחיתה עצמה יש 3 שלבים. תכף אנחנו גם נראה לכם פיזית איך אנחנו עושים את השלבים האלה. שלב הראשון, בעצם להבין איך הרחפן עובד. יש לנו בעצם את הרחפן עצמו, כל המאביקים כולם עובדים בצורה הזאת. יש להם חיישני נחיתה למטה. זאת אומרת, החיישני קרבה האלה מזהים את משטח הנחיתה שלהם. אם יצא לכם להנחית את הרחפן כבר, אני מניח שיצא לכם. אז בעצם אתם תשימו לב שאתם לוחצים על סטיק המנוע, סטיק השמאלי כלפי מטה, כשהרחפן כבר נמצא בגובה מאוד מאוד נמוך, ובעצם אתם מחזיקים את הסטיק הזה למטה, ובעצם הרחפן עצמו יורד בצורה מאוד מאוד איטית לקרקע ומכבה את המנועים בצורה בטוחה. עכשיו, כמו שהוא עושה את זה על הקרקע, ככה אנחנו יכולים גם לעשות את זה על היד בצורה בטוחה. היד שלנו יכולה לשמש כמשטח נחיתה. כאמור, אנחנו בעצם דואגים שכף היד שלנו תהיה מתחת לרחפן, במרחק של 0.5 מטר, משהו כזה. הרחפן עצמו מזהה את כף היד שלנו כמשטח נחיתה. ומה שיקרה, בעצם הרחפן יהיה פה למעלה, והוא יעלה טיפ-טיפה כלפי מעלה, כי הוא יזהה את משטח היד שלנו. לא להיבהל מזה, הכל בסדר. אחרי שהוא זיהה את כף היד שלכם, אתם לוקחים את השלט, ובעצם בסטיק השמאלי לוחצים אותו עד הסוף למטה. ואתם מחזיקים את זה כמה שניות. כשלחצתם, עשיתם את התהליך הזה, בעצם הרחפן עצמו ירד בצורה מאוד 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 איטית לכף היד שלכם. ברגע שהוא נחת, אני אישית ממליץ לתפוס אותו בחלקו התחתון. למה לתפוס אותו? כי לפעמים יש לנו סיטואציות שבהן אין מה לעשות, יש רוחות, ואנחנו ככה לא רוצים שהרחפן יזוז לשום מקום, אז עדיף פשוט לתפוס אותו בחלקו התחתון. אני כבר יראה בדיוק איך. עכשיו, הרחפן שיש איתי היום הוא מאביק 2R, אני כבר אראה לכם אותו. כאמור, הרחפן הזה עובד כמו כל רחפן מאביק שקיים בשוק. מאביק מיני, מאביק מיני 2 שיצא ממש לאחרונה, מאביק פרו, מאביק R1, מאביק 2 פרו, מאביק זום, כולם עובדים באמת אותו דבר. עכשיו, יש לנו בעצם את הרחפן עצמו, יש לנו בעצם את הסנסורים שאתם רואים, זה כרגע המאביקר 2, ובעצם אנחנו רוצים שהסנסור הזה יזהה את משטח הנחיתה ושזה בעצם יהיה כף יד שלנו וינחת אליה. עכשיו בואו נדבר על עוד משהו. כאמור, אם כנראה אנחנו רוצים לנחות על היד, סביר מאוד להניח שהיינו צריכים גם להמריא מהיד, בגלל שלא היה לנו אזור המראה נורמלי. אז מה שאנחנו עושים הוא נורא נורא פשוט. כאמור, כמו שאתם רואים, אני מחזיק את הרחפן בצורה הזאת. כולם רואים את זה? רגע, אני אראה לכם את זה ככה, יותר נוח. יופי. שימו לב שיש לנו פה את החלק הזה, את הפס הזה שנמצא פה, בחלקו התחתון של הרחפן, לא לעבור אותו עם האצבעות. עכשיו, אני פותח את הפרופלורים שתראו מה המרחק בין הכף יד שלכם לבין הרחפן. ככה תבינו שאין לכם מצב שבו אתם מסתכנים. אין סיטואציה שבו אתם מסתכנים ומסתכנים את עצמכם, את היד שלכם, את הרחפן עצמו, אנשים מסביב, הכל בטוח. כמו שאתם רואים, כאמור, הרחפן עצמו, אני מחזיק אותו בחלקו התחתון של הרחפן, ושימו לב, אתם רואים?
אם אני עכשיו אקח את הפרופלורים הכי קרוב שאני יכול ליד, שימו לב, יש מרחק בין האצבעות שלי לבין הרחפן עצמו. מה שאפשר להבין מזה שאנחנו... טוב, אז הנה הרחפן שלנו בעצם עלה, ואנחנו נדגים כיצד אנחנו ממריאים מהיד. יש לנו בעצם את הכפתור, אני מניח שכולכם מכירים, כפתור טייק אוף שיש באפליקציה עצמה. הוא נמצא בחלקו השמאלי באמצע של האפליקציה, אני אראה לכם את זה, תכף זה יקפוץ לכם על המסך. ובעצם את הכפתור הזה בשנייה שאנחנו לוחצים עליו נפתח לנו עיגול באמצע שרשום בו טייק אוף. אמרה, אנחנו לוחצים על הכפתור הזה במשך שנייה וחצי, משהו כזה, והרחפן עצמו מניע את המנועים ואנחנו יכולים לעזוב, הוא אמרי. ובעצם אני עכשיו מרחיק אותו כדי שאנחנו נוכל לדבר. דבר אחד מאוד מאוד חשוב שאתם עושים את זה, כשאתם ממריאים, תשימו לב רק שהרחפן בעצם זיהה לוויינים והוא שמר את המיקום שלו, על מנת שבעצם בהמראה הוא ייתן כוח מנוע ויעלה איזה 2 מטר מעל הראש שלכם, ואז תוכלו ככה להתרחק ממנו. עכשיו בואו נדבר על הנחיתה, בדיוק מה שדיברנו עליו לפני מספר דקות. בעצם אנחנו רוצים שהרחפן עצמו ינחת על כף היד שלנו, אז אמרנו, אנחנו מזהים את כף היד בצורה ישרה, נותנים לרחפן לזהות את זה, הוא יעלה איזה 1.5 מטר, ואז אנחנו רוצים בעצם לנחות על היד שלנו. צורה נורא נורא בטוחה. אז אני אדגים את זה רק שנייה, ותוכלו אחרי זה, ואז אחרי זה אני אסביר. כאמור, כמו שאתם רואים, הרחפן כרגע נמצא טיפה מעל גובה הראש שלי. מה שאני עושה, אני מניח את כף היד שלי מתחת, ומזהה אותו. ובעצם הוא נחת על כף היד שלנו. בצורה בטוחה, כמובן אנחנו לא מסכנים לא את עצמנו, לא את האנשים מסביב, וכמובן לא את הרחפן עצמו. ראיתם כמו שבעצם בשנייה שהרחפן עצמו ירד לגובה היד שלי, בעצם תפסתי אותו בצורה הזאת. ישר כאילו נתתי לו איזו תפיסה קטנה, וכל עוד אתם מחזיקים את הסטיק כלפי מטה, מחזיקים אותו איזה מספר שניות לפני הנחיתה, הרחפן עצמו יוריד את כוח הלהבים שלו ובעצם יבין שאתם פוקדים עליו לנחות. ואז הוא בעצם יגיע למשטח הקרקע ויחבא את המנועים שלו בצורה בטוחה, ככה אתם באמת לא מסתכנים ולא מסכנים אף אחד. טוב, אז ככה אני מקווה שעזרתי לכם להבין ולקבל קצת מידע על הנושא הזה. נשמח מאוד אם תעשו לי לייק ככה לסרטון, תשתפו אותו, וכמובן אם יש לכם שאלות תרגישו חופשי לבוא ולשאול, לפנות, להתייעץ, כל דבר שאתם רק רוצים, אני פה בשביל זה. ואם יש לכם איזה שהם שאלות בנושא הזה של איך לתפעל את הרחפן, כל מיני דברים כאלה ואחרים, תרגישו חופשי, תרשמו לי, ואני ככה אדע איזה סרטונים לאבא לעשות על התחום הזה. אז תודה שצפיתם, שיהיה לכם המשך יום נעים.